גו. גפן, אנחנו רוצים להגיד לך מזל טוב לכבוד הבת מצווה שלך. אנחנו מאוד מצטערים שאנחנו לא נהיה שם, אבל אנחנו נחשוב עלייך. ואני רוצה להגיד לך שאת ילדה מקסימה. עכשיו גם התחילו לקרוא לך נערה מקסימה. ואנחנו מאוד אוהבים אותך ומתגעגעים. ועשי חיל. למה אתה רץ, אילן? כי לא ראו אותי. Oh my god, now they don't see me. You have to bend down. Wait, they will see you. This is in Zoom. אוקיי, גפן, אנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב לכבוד הבת מצווה. אנחנו מאוד שמחים בשמחתך, ואנחנו מצטערים שאנחנו לא יכולים להיות שם, אבל אנחנו נחשוב עלייך. ואנחנו רוצים להגיד לך שאת ילדה מקסימה, ועכשיו כבר נערה מקסימה. ואני רוצה לאחל לך שתצליחי בכל מה שתעשי. ואני מקווה שאנחנו נראה אותך בקרוב מאוד. Okay, Mom. עכשיו אתה נועם. נועם, בבקשה. Okay, Ima, can you translate? No, no. כן, No. תן לו. כן. Okay, Geffen, גפן. you were always like my twin. את תמיד היית כמו התאומה שלי. The same hair, אותו שיער, the same skin, אותו אור, and the same love. ואותו צחוק. And I think of you as a role model. אני חושב עלייך בתור דגם. דוגמה. דוגמה לחיקוי, Like for Gilly. בתור מודל לחיקוי לגילי. And you are ואת? one of my favorite girl cousins. את הבת דודה, אחת מהבנות הדודות האהובות. עליו ביותר, האמת היא שיש לו רק בדודה אחת. אבל הוא מאוד אוהב אותה. And I can't believe you're growing this fast. הוא לא מאמין שיש לך כבר בת מצווה. So don't worry, I'm going to have mine soon too. אל תדאגי, גם הוא יהיה לו בקרוב את הבר מצווה, הוא אומר. Bye. עכשיו גילי, את רוצה שנתרגם? You want me to translate? נו, קדימה גילי. Geffen, have the best bat mitzvah ever. מתגעגעת אליה? Yeah, I really miss you, and I hope to see you soon. הלוואי והיינו יכולים להיות שם, נכון? Yeah, and I wish I could be there. אילן? גפן חמודה, מזל טוב, בת מצווה נהדרת שתהיה לך, וגידלי וחזקי ואמצי, ושתהיי בחורה טובה, ובן אדם טוב, ואוהבת היא אוהבת חיות. חיות. אני מאוד אוהבת אותך. נו מה? לא, כי אתה אומר שתהיי אוהבת חיות. מה אוהבת? כן, סליחה על ההפרעה, אילן ימשיך. גפן יקרה, מזל טוב, יום הולדת שמח ובת מצווה נהדרת שתהיה לך. אני בטוח שאת תגדלי ותהיי לנערה למופת ולבן אדם טוב, אוהב אנשים וחיות. אנחנו מאוד מתגעגעים אלייך ומחכים לראות אותך ומזל טוב. תעשו תשובה כולם. ביי, מזל טוב. תרקדו